קטן, שאני שרדוש. מה אתה מדבר כמו זה גיי חלש כזה? אני שרדוש, שרדוש! היה! אליפות ב... יא בן זונה! רונן לא אמר אליפות בעברית. הבנו! בסדרה הזאת אפשר לעשות רק פעילות איינטרק או גיימות ולא כלום. עכשיו יוריד לך יותר... יאללה, בוא נתחיל. פאבל, למה אתה מדבר חלש? כמו זה גיי. לא יודע. דבר חזק! טוב, איפה אתה פאבל? לא תדע. דקה. הלו. הלו. מה זה? מי זה? אבל אתה יכול לעשות את זה ככה, מה אתה? מה? באמצע אבל. נו בסדר. בסדר. שנייה, רגע. הלו. אנחנו מצלמים סרטון, קובי. מצלמים סרטון. ליוטיוב. בוא לידי. יש לנו. בוא אליי. לא יודע איך קוראים לו. זה פינק פאוור רנג'ר. למה? מה הוא רוצה לעשות? יאללה ביי. מה הוא רוצה לעשות? סתם. מה הוא שאל אותך? אם יש לו ערוץ. מי יעשה? אני מרביץ לך מורים. לא, אבל זרקתי שם איפשהו פיק אקסץ. אני כבר רוצה ויירון, לא כמוך. יש לי כבר 6 איירון. אבל אם אנחנו מתים זה שומר לנו את האינבנטורי? אתה רוצה אני אעשה? כן, כי כאילו אנחנו עובדים קשה בשביל זה וזה, אתה יודע. טוב, אתה נזכר להגיד לי עכשיו. מצאתי וודן פיקקס. כן, זה אני זרקתי אותה. יש. תרשום לי... אני יכול לרשום דרך... לא דרך המאץ' כאילו... מה אתה יודע? אני יכול דרך הצ'אט של המיינקראפט? כן. שזה יהיה אבל לכולם? נגיד רגע. תרשום לי מה לרשום. קיפ. לא, אתה רושם לי אבל במיינקראפט. שנייה, אני... אם יש לך עצים אז אני אשמח שתביא לי. תודה. איך עושים את הפקודה הזאת? שכחתי. לא, פשוט... מה אתה... אני גם לא יודע. אני רואה פה חמורים מזדווגים. נו, אבל מה, אתה לא עושה כלום? מה? אני כבר יש 17 פחם ו16 היום. עושה. מה קורה? אמא! אימא'לה, הם חזקים, אני שכחתי שהם חזקים בימינו. מה זה? האחרות האלה הקטנים, אימא'לה! זה אימא'לה! אך בסוף. אחי את הדברים. לקחת לי את הדברים? כן. תביא לי אותם אבל מהר. תביא לי אותם, מה אתה בורח? איפה אתה? רואה לך. בוא לפה. קח את זה, קח את זה, קח את זה, קח את זה, זה ואת זה. מה זה יכול? וקצת מזה. לא, זה היה שלי הרבה. אלא מנהרה, בלי אוכל, מנהרה. יאללה, בוא כבר. הרמתי בטעות לפיד, הפוך. אתה לך תטפל בהם, אני פה אחסוב בינתיים. אתה תמות ואני אחסוב. בוא, אין לי אוכל, אימא'לה. אמא! לא, הוא בחיים לא יגיע.
אמא, ברחתי. אוי! זה היום אתה בורח אבל אתה משאיר אותי לבד. אמרת לי ואני לא שמח מזה מאוד. אני... נו בוא אבל, אתה רוצה אולי? לא, זה לא רעיון טוב, אני מסתכל עליך. נו תעמוד פה. למה אתה כולך חץ ב... איזה דפוק זה היה. אני רציתי להגיד לך, לעמוד שמה. של בוי. אין לך אומץ לעמוד פה וככה לחצוב למטה עוד אחד. מה אני עשיתי? למה? אני רוצה לראות משהו. אמא. איפה אני? צילו! אני הורג את עצמי. אבל לא היה לך דברים. קנדה? מה עושה? תשתוק! די, אין לי אוכל. למה לי? אני הורג תרנגולת, אין מה לעשות. אני רוצה לעשות את זה יותר בסטייל. מה לפה? מה זה? אני לא יכול להרוג תרנגולת, מה זה? אני נוב. אמא! אחותי הקטנה היא כמעט בת שנה. אתה יודע איזה מגן הכי טוב? איזה? חמורים לא מביאים. יש לי אור. הנה, הם כן מביאים. כמה אורז? אחותי הקטנה היא כמעט בת שנה. סתם אין לי אחות. איך עבדתי עליך? איך עבדת עליי? אני יודעת שאין לך אחות. גיי! למה אני לא יכול לרוץ? גיי. מה, באפדייט החדש אם אין לך אוכל אתה לא יכול לרוץ? מה, זה היה ככה תמיד. אם אין לך 3 לבבות. לא, אני רוצה למות מרעב. נו, מה הבעיה? אתה רצית למות, אז תמות כבר בשקט. נו לא, אבל רציתי למות מרעב. גם אני רציתי למות מרעב, אבל אתה יודע, לא תמיד יוצא. כבשה! הנה הדברים שלך, תסתגר אליי. אני בא. איך אנחנו נדע איפה הדברים, יא אידיוט? לא יודע. מה? אין לי מה לעבור. חמור אותה. מה זה סוס? הסוס הזה מטריד. לא, אבל אין לי מה לזה. בסדר, סליחה. מצטער. מה נעשה? בוא נחפש את זה. בוא נראה. פטריית הזיות. פטריה. לא זויות. אולי זה פטריית הזיות, לך תדע. סמור. זה פה איפשהו, אני יודע שזה פה איפשהו. יש לי 6 פטריות. זה חרא זה, למה? נתתי לכבשה פטריה, זה בסדר? וואי, על סמים, על סמים. אה? לאכלה את זה בכלל? לא. היא יכולה לאכול את זה? אחי פטריה. די, זה חרא זה, די. היא הגיעה ואני חייב לעשות שיעורים. מעניין מי הגיע. טוב, אני אעשה בינתיים קצת שיעורים. טוב, בוא נסיים את הסרטון. טוב. אז יאללה. אז זה היה להיום חבריה. שתוק רגע, בוא נעשה את זה באיפה. אז זה היה הכל היום. אני הייתי פה, היה איתי מתן, תראו המוחס, יאללה ביי.